חיכוכים ואז קריך הרעס, זה בגלל בלוטת התריס. עברו עליי שעות קשות כל כך, שמעתי את השכנה מהמטבח, ואז פתאום הגיעו מבקרים, דוחף לחדרים. חושב מה יש לעשות, בסוף נמרח על הספה אחרי לילה מטורף. בוקר עם חברים התרוששו המסכנים, תוך כדי נמנום אני מבין, זכיתי בחיים של מגזין. תודה לאל על כל מה שנתן לתומר במזל. אני אוהב מסאז', אני אוהב פליטות, אני אוהב לקרוא לך נשמה. הימים עוברים כבר בין 40, תוסיפו עוד חיתול למזוודה. נה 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 נה. היום מתחיל מושלם בטיסה ליוון, אם תזכרי אותי סיוון. כולם שוב מאחרים, אז מעביר את הזמן, מוצא תמונה של קוף קטן. אני פשוט גאון וזה מוכח, קניתי לי דבר שווה כל כך, גיטרה חדשה במתנה לפני חצי שנה. אז מנגן בה, אני חייב רופא, אני מרגיש לא טוב, אני מחר סוגר איזו עסקה. כן זה פרויקט מושלם, בעצם הוא רק סתם, מה ששלי שווה את ההמתנה. נה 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 תומר בן 40. תומר בן 40.